שלום לכם וברוכים הבאים לערוץ טוב, אנחנו זמינים לצפייה, כמו שאתם כבר יודעים, באתר האינטרנט, בפייסבוק, בטוויטר, בקבוצת הוואטסאפ השקטה, וגם ביוטיוב. ואם אתם ביוטיוב, אז צופים, משתפים ולוחצים על כפתור המנוי. שלום לעדי שרגאי מארגון שומרים על הנצח. שלום, שלום. עוד מעט אנחנו ננהל שיחה על הדרך שבה ארץ ישראל מספרת את הסיפור שלנו, והדרך שבה האויב מנסה לשבש את האופן שבו הסיפור הזה נקלט, אבל לפני שניגש לגוף הרעיון, כמה מילים לנותני חסות. הקורס הדיגיטלי, התנהלות כלכלית וליווי של הכלכלן והעיתונאי הבכיר ערן ברטל. לרכישת הקורס לחצו כאן מתחת לנגן. אז עדי, את נציגה של ארגון בשם שומרים על הנצח. לפני שאני אשאל את השאלות החשובות, בואי תני כמה מילים, מה זה הארגון הזה ומה אתם עושים? אז שומרים על הנצח בעצם הוקמה בשביל להגן, לשמור, לפתח אתרי מורשת ביהודה ושומרון. אחרי שהבנו שיש תופעה מאוד רחבה וגם תופעה שהיא ממוסדת של בעצם הרס של אתרי מורשת ביהודה ושומרון. זה היה ברור שהמצב הזה לא יכול להמשיך ככה, ולכן הקמנו את הארגון. כן. אז בעצם תראי, אפשר לומר כך, אפשר לומר שמדינת ישראל הוקמה על יסודות איתנים של הכרה של העולם הנוצרי, המעצמתי של התקופה שבה הוקמה המדינה, בזיקה שבין העם היהודי לבין ארץ ישראל. זה הסיפור שעולה מהתנ"ך, כל הנוצרים קוראים את התנ"ך ומכירים מה שכתוב בו, גם שיש תפיסות שונות לגבי מה שיש. ואז מגיעה הארכיאולוגיה, מאששת באופן חלקי, סותרת באופן חלקי, משאירה הרבה סימני שאלה פתוחים, אבל אז מגיעים הערבים, ואם עד לפני כמה עשרות שנים הם הסתפקו בשוד עתיקות כדי להתעשר, בזמן אחר אנחנו רואים שהשוד הזה מקבל כיוון מאוד מסוים, ניסיון לשבש את הסיפור ממש, ולעוות את המסר שהארץ שלנו כביכול מספרת על מי בעל הבית כאן. את יכולה לתת כמה דוגמאות לפעולות שכאלה? כן, בוודאי. אחד האתרים שאפשר לראות את זה, אולי בצורה הכי בוטה, זה תל ארומה שבשומרון. זה היה העיר של אבימלך, ואחרי זה בעצם היה מבצר חשמונאי שהוקם על גבי התל. בשנים האחרונות הפלסטינים כמובן שודדים את האתר לחלוטין, בנו שם מסגד שנקרא מסגד השהידים, מסגד בן 6 קומות, לזכר של כמה פלסטינים שבעצם נהרגו שם באזור. המסגד הזה נבנה על גבי התל, הורס את כל מה שנמצא תחתיו, תקעו בעצם תורן של דגל פלסטין בראש התל, גילחו גם את פני התל לצורך עבודות תשתית, פיתוח. כל הזמן אנחנו שומעים על עוד ועוד הרס שיש שם. יש גם איזושהי קריקטורה פלסטינית עם ממש אגרוף כזה שמחזיק דגל פלסטין בראש התל, כלומר זה אתר שהפך לחלוטין מבחינתם לסמל על המאבק התודעתי של מה היה פה בארץ הזאת. למה, עדי? מה הסיבה שדווקא, הרי יש ברוך השם הרבה מאוד אתרים ביהודה ושומרון שמספרים את הסיפור שלנו, למה הם נתפסו דווקא לאתר הזה? תראה, זה אתר קודם כל שנמצא בשטח B, בשטח B בעצם זה באחריות אזרחית פלסטינית, ולכן מבחינת מדינת ישראל יותר קשה לאכוף שם, אף על פי שצריך לפי הסכמי אוסלו, אם יש פגיעה באתרים צריך לאכוף גם בשטחי B, ויש מקרים שבהם המדינה כן מתערבת ואוכפת בשטחי B. במקרה של תל ארומה זה בעצם נמצא בשטח, שטח B, הפלסטינים השתלטו על המקום והחליטו כרגע שלא רוצים להתעסק בזה. אז זאת אומרת, רק בגלל שזה נגיש להם. אז בואי באמת נדבר על המחויבות המשפטית, הסטטוס של העתיקות בהסכמי אוסלו, ההסכמים שהם התנאי לריבונות של הרשות הפלסטינית באזורי יהודה ושומרון. אז ההסכמים הללו מטילים חובות על הרשות. מהן החובות האלה ומה הערובות שמוחזקים בידיים של מדינת ישראל, של העם היהודי, כדי להבטיח שהערבים לא משמידים את המורשת שלנו? במסגרת הסכמי אוסלו, כמו שאמרתי, הזכויות האזרחיות הן בידי הפלסטינים, אבל ברגע שיש הפרה של הזכויות האלה, מדינת ישראל יכולה להתערב ולהיכנס ולאכוף. באתרים שבשטחי B, ויש המון כאלה שנפגעים כל הזמן, מדינת ישראל יכולה להיכנס ולאכוף. כמו שאמרתי, יש מקרים שהיא עושה את זה ויש מקרים שלא. אגב, נכנסו בהסכמי אוסלו, הכינו גם איזושהי רשימה של אתרים שהם מעין אתרי דגל, שעליהם יש חובה אפילו עוד יותר גדולה לשמור, כמובן שגם לא רק זה,
נאכף. זהו, בתל ארומה, עד לפני כמה שנים עוד היה אפשר להגיע לשם, כרגע ממש אי אפשר גם מבחינה ביטחונית, ואנחנו כל הזמן שומעים על עוד ועוד הרס. רק בשבוע שעבר קיבלנו דיווח על שפיכה של אלפים של טונות של אפר, ממש בשטח התל, כלומר חפרו איפשהו בתל ולקחו את האפר הזה ושפכו, מה שחסם לחלוטין אחד מבורות המים העתיקים שיש באתר הזה. צריך לומר, זה גם חוסם, פוגע בעתיקות עצמם, וגם כאשר מבצעים את הפעולות הללו, בנייה לא אחראית, הרי חלק מהיכולת שלנו לבוא ולהוכיח את הזיקה שלנו לארץ ישראל, נשען על העובדה שארכיאולוגים, אנשים שיש להם הכרה מהאקדמיה הרלוונטית, מהעולם האקדמי שעוסק בארכיאולוגיה, כשבא ארכיאולוג שכזה, הוא אומר, אני מצאתי ממצא במקום מסוים שהוא מתקופה מסוימת, העובדה שהממצא נמצא במקומו המקורי, בעלת משמעות, והערך של ממצאים שנמצאים במקומות כמו לדוגמה, עיר דוד, משפוכת האפר של בניית אורוות שלמה בהר הבית, או אם אחר כך תהיה הזדמנות לחפור באפר שהושלך עכשיו בתל ארומה, זה פוגע באיכות האקדמית, וזה חלק מהניסיון המודע של הערבים לחבל ביכולת שלנו להציג את הקושן שלנו על הקרקע הארץ ישראלית. אני רוצה לשאול אותך, עדי, את השאלה הבאה. חלק גדול מהיכולת שלנו לשלוט, להיות נוכחים, להשפיע על הזירה, זה פשוט לבקר באתרי תיירות, לבקר באתרים ארכיאולוגיים, לדרוך על הקרקע, לנשום את האוויר. האם את יכולה לתת כמה המלצות לצופות ולצופים שלנו, איפה כדאי לטייל ולבקר, לא רק כדי ליהנות מהטיול עצמו, אלא גם כדי להראות לערבים שאנחנו נוכחים, אנחנו נמצאים, אנחנו רואים בזה הבית שלנו, לאן כדאי ללכת? טוב, אז יהודה ושומרון זה לב ליבו של ארץ התנ"ך, יש שפע של אתרים, ואני באמת ממליצה ממש על כולם, וקודם כל מי שגר באזור, אני ממליצה ממש ללכת ולפקוד את האתרים שליד הבית שלכם. זה בסוף חלק גדול מהשמירה על האתרים, להיות שם, כמובן גם מי שמגיע מרחוק לבוא ולטייל. אני ממליצה, יש אתרים כמו תל תבנה, שנמצא ממש ליד נווה צוף, נעשו שם חפירות בקיץ הקודם, ויהיו חפירות גם בקיץ הזה, ממליצה מאוד אפילו לבוא ולבקר בחפירות. מי מבצע את החפירות? את החפירות הטובות, את החפירות הטובות שבאמת מספרות את הסיפור ולא באות להרוס אותו? דוקטור דביר אביב מאוניברסיטת בר אילן, מבצע את החפירות האלה, אחרי שגם אם זה לקח קצת זמן עד שהחפירות האלה אושרו, כי לבצע חפירות ביהודה ושומרון ועוד של אוניברסיטה ישראלית זה לא דבר של מה בכך לצערנו, אבל זה יוצא לפועל ובהחלט כדאי לבוא ולבקר. אז אפשר עוד שאלה. תראה, אני גרתי כמה שנים טובות ביישוב תקוע, והיישוב תקוע מוקף בהרבה מאוד מבנים עתיקים ברמה כזו או אחרת, חלקם ירדנים ועות'מאנים, וחלקם ניכר עליהם שהם עתיקים יותר, אבל אני רואה כאן חורבה, כאן בור מים, כאן איזה גת, ואני לא יודע על מה אני דורך, אני לא יודע על מה אני מסתכל, מאיזו תקופה הזו, מי בנה את זה, איך אפשר למצוא את המידע כשאני נמצא בשטח? יש איזשהו מאגר מידע שאפשר להסתמך בו? אז א', אם אתה כבר מזכיר את תקוע, אז תל תקוע, ותכף אני אתייחס גם לשאלה שלך, תל תקוע עצמו, שזה אתר סופר חשוב גם מתקופת התנ"ך, גם מימי בית שני, הוא מלא כולו בבורות שוד, ברמה שאם עכשיו חוקר, וזה גם מתייחס למה שאמרת מקודם, שאם עכשיו חוקר ירצה לבוא ולחפור באתר הזה, הוא לא יוכל, משום שפשוט הפכו את כל השכבות. חפירה ארכיאולוגית מסודרת צריכה להיות, כשחופרים בעצם יורדים שכבה שכבה ועושים את זה באופן מסודר. ברגע שהכל שדוד, פשוט הפכו את כל השכבות, ואי אפשר להגיע לשם, גם אם עכשיו אוניברסיטה ישראלית רוצה ומנסה לעשות מחקר במקום הזה. לשאלתך, יש את אפליקציית עמוד ענן, אני באופן אישי מאוד מאוד ממליצה, שיש בה המון מידע, אבל לא קיים מספיק מידע מקיף על כל האתרים שיש ביהודה ושומרון. אין עדיין מסע נתונים כזה, ואני מאוד מקווה שיהיה בעתיד. טוב, וצריך לומר, עמוד ענן עצמו זה יישומון חברתי, כל מי שיודע משהו ומגיע לאתר שהוא מכיר ורואה שהוא לא מופיע באפליקציה, יכול פשוט ללחוץ ולהוסיף בעצמו את המידע, וככה מייצרים מסד נתונים מוצלח ומקיף. עדי שרגאי, ארגון שומרים על הנצח, תודה רבה על הדברים. תודה רבה. ואתם צופות וצופים יקרים, נגיד גם לכם תודה רבה שהייתם איתנו, ונזמין אתכם להצטרף אלינו לתכנים נוספים באתר האינטרנט, בפייסבוק, בטוויטר, בקבוצת הוואטסאפ השקטה וגם ביוטיוב. ואם אתם ביוטיוב אז צופים, משתפים ולוחצים על כפתור המנוי. עד הפעם הבאה, תודה ולהתראות. 750,000 צופים וצופות מדי חודש ביוטיוב שלנו, ורק 60,000 מנויים, כנראה שעדיין לא נרשמתם. למה אתם מחכים? לחצו עכשיו על כפתור ההרשמה.